שלום כולם, כאן ניה פיילר, אני כאן עם המסר האסטרולוגי השבועי. אנחנו מדברים היום פחות או יותר מה-18-19 לספטמבר ועד 27 אפילו לחודש. אנחנו מדברים על האנרגיות שקיימות בשמיים, משפיעות על כולנו, בני ובנות כל המזלות, ואיך להתמודד איתם בצורה יותר טובה. אז אנחנו מגיעים מזמן שהוא היה מלא בתסכול, זמן שהחוסר ודאות בעצם גברה בשמיים, זמן שאנחנו כולנו הרגשנו שצריך לשנס מותניים ולהתקדם ולהשתנות, אבל לא כל כך היה אפשר עדיין. אנחנו מגיעים לזמן יותר עוצמתי ככל שאנחנו נכנסים אל סוף ספטמבר, עכשיו ב-20-22 לחודש, אנחנו ממש מגיעים אל זמן קסום, יום השוויון הסתווי, שבכל התרבויות מאז ומעולם תמיד נחשב לזמן קסום. קסום במובן הרוחני שלו, העמוק שלו. זמן שבו אנחנו יכולות ויכולים להתחבר אל הרשת הזאת שכולנו חלק ממנה, ואולי להתמקד ולהתביית על העתיד שאנחנו רוצות ורוצים. זה זמן של תקסים, זה זמן של התכווננות, זה זמן של התהרות, זה זמן של קילוף של קליפות, וזה זמן של אחריות ובגרות בהסתכלות שלנו קדימה. אז אני מאוד מאוד תומכת בכך שאתם תעשו את הטקס הקטן שלכם, בין אם זה כשאתם יושבים לבד עם עצמכם 5 דקות, ובין אם זה אם אתם ממש יוצאים לטבע או בבית מדליקים איזשהו נר. זה לא משנה מה השפה שלכם, כל עוד היא שפת הלב. כי הקשר הבלתי אמצעי ביניכם לבין הבריאה הוא יותר חזק ממה שכל גורם שלישי כמוני יכולה ללמד אתכם. המאמץ שלנו קובע. ומי כמוני יודעת שהמאבק הגדול ביותר שיש לנו בחיים האלה הוא מול עצמנו. שהניצחון הגדול ביותר שיכול להיות לנו בעולם הזה הוא על עצמנו. באיזשהו מקום. אז הזמן הזה הוא קסום. הוא זמן טוב להתמקדות ופיקוס. ומצד שני, הוא גם זמן שבו אנחנו מתירים מעצמנו, בין אם אנחנו רצינו ותכננו את זה ובין אם לא, הרבה פעמים דברים שלא יכולים להיות שם לקראת התקופה הבאה. כשאנחנו מדברים ספציפית על כוכב מערכות היחסים ונוס, היא חובה תהליכים בתקופה הקרובה שמאוד יכולות להביא מערכות יחסים גם עם בני אדם אחרים בחיים שלנו, על כל הגוונים שלהם, וגם שלנו עם כסף, גם שלנו עם עצמנו, הערך העצמי שלנו. כל אלה באים לידי בחינה, ומה שלא עומד במבחן הזה יכול להגיע לכדי איזשהו קרע, או לחילופין לכדי איזשהו איחוי, תיקון, ריפוי, כדי שכן יספק את שצריך לספק, כדי שכן יהיה יציב וכדומה. ומה שלא יעמוד במבחן הזה בסופו של דבר גם יתפרק. היא עוברת 150 לחירון, שזה הקרע, ואחר כך גם מולות לאורנוס, שזה השינוי. זה גם זמן מצוין למי שמאיתנו מחפש מערכות יחסים, לפגוש אנשים חדשים או למצוא עבודה חדשה. אז הוונוס עוברת את המרובע לשבתאי, שזה המבחן ב-17 לחודש. היא עוברת את ה-150 מעלות לחירון ב-20 לחודש, שזה הקרע או האיחוי, והשינוי עצמו ה-23 לחודש, מולות לאורנוס, כוכב השינוי. עכשיו, אנחנו גם נכנסים לנסיגת מרקורי בסוף החודש, אנחנו כבר עמוק בתוך הצל שלה. נסיגה מאוד משמעותית ומאוד מערבבת בפנים גם כן. אבל בוא נשאר רגע, אנחנו הולכים לסי אנרגטי לקראת ה-20 לחודש, ה-20 בלילה, ממש כבר ה-21 לחודש, אפילו בשעה 1 ומשהו בלילה, יש לנו ירח מלא. הירח המלא הזה שאנחנו מגיעים אליו בדגים, הוא ירח דגים במרובע, אפשר לומר, כי הוא גם בצמוד לנפטון, שליט דגים בדגים. אז יש לנו פה ממש דגים במרובע. תמיד הירח נמצא במונות לשמש, אבל שם נמצא גם מאדים.
אל המלחמה, בצמוד לשמש. יש לנו את נפטון מול מאדים והשמש, נפטון והירח מול מאדים והשמש, וקורים עוד מלא דברים בשמיים שדיברנו עליהם גם בסרטון הקודם וגם בסרטון הזה בדקות האחרונות, אבל בואו נזכיר אותם עוד פעם. זה זמן שבו תקשורת צריכה להיות מקרבת, שמילים יכולות להיות פוגעניות אם אנחנו לא נשים לב ולא נזהר. אנחנו מאוד מאוד צריכים לשים לב איך אנחנו מתקשרים, איזה מילים אנחנו בוחרות ובוחרים, גם כשאנשים אחרים לא הזכירו לבחורות שלהם. לא להוסיף אש על האש בזמן הזה, זה סופר חשוב. ובהחלט זה זמן של ירידה של הסימונים, בהחלט זה זמן של תובנות וגילויים, ובעקבות התובנות והגילויים האלה יכולים להתפתח גם דברים קשים, חס וחלילה מילים אכזריות. אנחנו לא רוצים להסתכל על עצמנו בדיעבד ולהתבייש במי שאנחנו היינו. להפך, אנחנו רוצים להסתכל על עצמנו בדיעבד ולהגיד, כמה שזה לא היה מאתגר, אני גאה במי שאת היית, אני גאה במי שאתה היית. ובאמת זה מה שנותן לנו את הכוח להמשיך הלאה. אז כשאנחנו מגיעים ל-20 לחודש, הירח המלא הזה, ונוס כוכב מערכות היחסים, 150 לחירון, זמן שיכול להיות מאוד מרפא מצד אחד במערכות יחסים עם עצמנו, עם כסף ועם אחרים, ומצד שני גם מאוד כואב אם יש שם משהו שצריך ריפוי ואנחנו לא מתייחסות או מתייחסים אליו. בזמן הזה זה יכול לצוף. באותו יום גם מרקורי במשולש, מרקורי כוכב התקשורת במשולש ליופיטר, המרחיב, האלוקי, המאיר, וזה זמן באמת של רעיונות אדירים, זה זמן של הרחבת הידע, זה זמן שאנחנו יכולים להרחיב, יכולות להרחיב את מעגלי ההיכרות שלנו עם הסביבה. וכשזה מתפתח בירח מלא, זה עוד יותר חזק. אותו מרקורי עושה מרובה לפלוטו, כוכב הטרנספורמציות והשינוי וכל מה שקשור מתחת לפני השטח וסודות, ב-22 לחודש, זה הגילויים והמהפכים וחס וחלילה המילים אכזריות שדיברתי עליהם קודם. ואז אנחנו נכנסים ב-22 וב-23 בעצם ליום שוויון הסתיו, זה היום שבו בעצם בכל כדור הארץ היום והלילה שווים, ואנחנו נמצאים בדיוק אל מול השמש. בעצם מהיום הלילות בחצי הכדור הצפוני מאריכים, אנחנו נכנסים רשמית אל הסתיו, ובחצי הכדור הדרומי מתחיל האביב. הזמן הזה תמיד היה זמן של פולחן, תמיד היה זמן של קסם, כמו שהזכרתי קודם. וכשאני מסתכלת על מפת השמיים, שאפשר לראות איך שהמפה הזאת נראית על כל העונה באיזשהו מובן, אז זאת לא תהיה עונה שקטה. זאת תהיה עונה של לא מעט מתח מחשבתי, פסיכולוגי, הסתיו הזה. זה תהיה עונה שתאתגר אותנו מבחינה חברתית ואישית. וזה תהיה עונה שמה שיהיה הכי חשוב בה זה לדעת להתעדכן, להיות גמישים ולשמור על עצמנו שלא לפגוע בעצמנו. כלומר, יש פה עניין שבאמת שינוי עצמי, עבודה על הפעולות שלנו, זיקוך של הפעולות שלנו כדי שלא יפגעו בנו כמו בעבר. ב-23 לחודש ונוס תעמוד אל מול אורנוס, זה מרכז השינויים שדיברנו עליהם והמהפכה, אם תרצו, בכל מה שקשור למערכת היחסים עם עצמנו, עם כסף ועם בני אדם אחרים, כמובן מערכות יחסים אינטימיות הן ראשונות במעלה. וב-25 לחודש, כוכב האנרגיה הזכרית, אותו מאדים אל המלחמה, יעמוד במשולש של שבתאי. זה זמן שיכול לנתב את האנרגיה של כולנו בצורה הרבה יותר בוגרת ואחראית, אסטרטגית קדימה. זה יופי של השפעה בכל הזמן הזה. ואז ב-27 לספטמבר אנחנו רשמית נכנסות אל נסיגת מרקורי, על זה אני כבר אדבר בווידאו הבא שלנו. אני רוצה להזכיר שבשלישי לאוקטובר נפתח קורס וובינרי, נפתחים גם כיתות נוספות. יש 35% הנחה עד הראשון לאוקטובר. תנצלו את זה. 15 מפגשים איתי בקבוצות קטנות, ביחס אישי, ואתם יודעים לפתוח מפות, ואני אוהבת ללמד מה שאני יודעת. זו הזדמנות. תודה שאתם צופים וצופות בזה, תודה שאתם משתפים ומשתפות. זה חושף את זה לעוד אנשים. כאן ניה פיילר, להתראות.